לכולם ויום ראשון שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. היום אנחנו התכנסנו כאן כדי לפתור שאלה שאני מקבלת בעיקר בשאלות פרטיות למייל שלי דרך הבלוג שלי. דרך הפוסטים בבלוג שלי אני מקבלת המון שאלות לגבי סטייל אישי ואיך למצוא את הסטייל האישי שלך. של כל אחת, של כל אחד. הצהרה כללית, כן, אני מצלמת סרטונים ברצף, וכן, יש לי סטיין מטורף מהליפסטיק שלבשתי בסרטון הקודם עליי, מתחת לליפסטיק הזה, וזה לא כל כך מסתדר, והיום בכללי לא כל כך הולך לי עם איפור, כאילו לא משנה מה אני מנסה לעשות, פשוט מכירים את זה שיש ימים שלא הולך, אז כאילו זה היום, סורי על איך שאני נראית. הטיפ הראשון, למצוא השראה, כמו בכל דבר בעולם. השראה היא לאו דווקא מגיעה ממקומות כמו האינסטגרם או הפינטרסט, למרות שזה כאילו ברור שהוא המקומות שהכי קל למצוא בהם השראה. לאוטפיטים אפשר למצוא בהם גם המון השראה, לראות דברים שיש לך דברים דומים בארון שלך, אבל בחיים לא היית חושבת לשלב את החולצה הזאת עם החצאית הזאת, אז כאילו ממש מגניב. אלה דברים שבדרך כלל אני לוקחת מהם השראה, מהאינסטגרם או מהפינטרסט, הרבה פעמים מבלוגים של אופנה שונים. אני עוקבת אחרי הרבה בלוגים של אופנה שמאוד עוזרים לי ככה, לא יודעת, לחפש כל מיני השראות, ומעבר לזה אני חושבת שאני מוצאת השראות בכל דבר שקיים. כאילו, אני גרה בתל אביב, אז כל בחורה שהולכת ברחוב נראית הכי פיין שיש בעולם. ובכללי, תצוגות אופנה, שבועות אופנה, לא שיצא לי להיות באחד מהם, אבל אני הרבה מסתכלת, אני הרבה דרך בלוגים של אופנה רואה ודברים כאלה, זה דברים שממש מעניינים אותי, שמאוד מסקרנים אותי, אז בגלל זה אני גם מסתכלת עליהם הרבה ושואבת מהם הרבה השראה. השלב השני הוא, אחרי שמצאת את התמונות היפות בפינטרסט או באינסטגרם או בכל המקומות האלה, לעשות סקרינשוט בטלפון ולעשות ממש אלבום בטלפון של אאוטפיטים, של השראה, של דברים שיכולים ככה בבוקר שאת מתעוררת וכזה, אין לי מה ללבוש, אז כזה לפתוח את התיקייה הזאת ולהגיד, יש לי משהו דומה לזה, אפשר לשחק עם זה. בהמשך לזה, השלב הבא הוא ללכת לארון שלכם ולהתחיל למיין את הבגדים. להתחיל לראות מה יש לכם, מה הם הבגדי לבוש שלכם שאתם בדרך כלל הולכות אליהם. מהו הדבר שאת הכי אוהבת בכל הארון שלך, ובעצם לנסות להגדיר את הסטייל שאת אוהבת יותר. כאילו זה יכול להיות גלם, שיק, קלאסי, נשי, כאילו גרלי כזה, מאוד ורוד, יכול להיות בוהו, וזה יכול להיות גם משהו מאוד אקלקטי. זאת אומרת, את יכולה להיות בחורה, גם אני כזאת, שמאוד אוהבת, לא יודעת, לצורך העניין שיק וקלאסי, אבל יש גם בוהו לפעמים בארון שלי, ויש גם נגיעות של דברים אחרים, ואז אני יכולה להחליט שכאילו באאוטפיט שלי אני משלבת פיס מזה ופיס מזה, והם ילכו ביחד. או שלחלופין את רוצה ללכת על איזשהו סטייל שהוא מאוד מוגדר והוא מאוד ייחודי, ואז במקרה שלו את יכולה להסתכל בארון שלך ולראות אם היה איזה טרנד לפני איזה שנתיים שהוא היה מאוד בוהו ולא מתאים לשיק שלך, אז אולי הוא צריך לצאת מהארון. אתם מבינות על מה אני מדברת? גדול בלהגדיר את הסטייל, את יכולה להגדיר את הסטייל המאוד ספציפי שלך, לצורך העניין גלם, ומצד שני את יכולה גם לבוא ולהגיד הסטייל שלי הוא אקלקטי. כאילו אני גם גלם ואני גם בוהו ואני גם שיק והם הולכים ביחד, ואני יודעת איך להפוך את זה לשלי, וזה גם בסדר. עוד דרך טובה לנסות לראות מה הסטייל המוגדר שלך באמת, הוא לנסות לבחור פריט אחד מהארון שלך, את הפריט הכי אהוב עלייך מכל הארון שלך. זה יכול להיות כולל אקססורית, זה יכול להיות כולל כאילו פרטי ביגוד, מה שאת בוחרת, ולהגיד הפריט, אם אני הייתי פריט, זה מה שהייתי. לצורך העניין, אם אני הייתי פריט, אני הייתי המעיל הזה של טד בייקר. אני חושבת שהוא כאילו מצד אחד כזה שחור, אבל הוא לא כבד מדי, ואני חושבת שהוא אלגנטי, אבל צעיר, ואני ממש אוהבת אותו, ואני חושבת שככה הייתי מגדירה את עצמי, וככה הייתי מגדירה את הלוק שלי. כאילו בעקבות ההגדרה שאיך שהגדרתי את המעיל הזה, אני חושבת שהגדרתי את כל הסטייל שלי. עוד צעד שאפשר לעשות כדי למצוא את הסטייל שלכם, הוא למצוא איזושהי חתימה משלכם, משהו שמייחד אתכם. לדעתי, לצורך העניין אצלי, מה שמאוד מייחד את הסטייל שלי הוא השחור, שחור ולבן, שחור לבן אפור, הפלטת צבעים בעצם של הארון שלי, שהיא גם משהו שאפשר לשים לב אליו, גם מההשראות שמצאנו לפני זה, לראות בעצם בתוך ההשראות איזה פלטת צבעים יוצא שאתם מאוד מתחברות אליה, וגם מתוך הארון שלכם, איזה צבעים אתם לובשות במיוחד, ולמצוא משהו שהוא בעצם החתימה שלכם. זה יכול להיות ליפסטיק אדום, זה יכול להיות ללכת עם כובע כל הזמן.
כל מיני דברים יכולים להיות החתימה שלכם. אני יודעת שב4 שנים של הלימודים הייתי הולכת ברוב הימים עם עקבים ללימודים. העקבים לפי דעתי היו לגמרי סימן העיקר שלי. היום אני כבר הולכת עם עקבים פחות, אני לא יודעת למה. אבל כן, ללא ספק למצוא איזשהו סימן עיקר, איזשהו משהו שהוא שלכם, זה ללא ספק עוזר להגדיר את הסטייל שלכם יותר. הטיפ הבא הוא לפרגן כמה שיותר לחלק שאת הכי אוהבת בגוף שלך. זאת אומרת, אם יש לך רגליים ארוכות ומדהימות, אז כאילו תפרגני מאוד לרגליים. יש בנות שמאוד אוהבות את האזור של עצמות הבריח שלהם, יש בנות שמאוד אוהבות, לא יודעת מה, את אזור החזה שלהם, רוצות ללכת עם מחשופים יותר גדולים. אז בגדול אני חושבת שכאילו זה איזשהו משהו שאפשר לשחק אליו ככה שבכל תלבושת תרגישי הכי פיין שיש. בדרך שאת הכי אוהבת להציג את עצמך. מול עצמך או מול אחרים. השלב הבא שהוא השלב שאני הכי לא טובה בו, הוא להשלים את הלוק. עם אקססוריז, עם דברים אחרים. הדבר היחידי שבדרך כלל אני הולכת איתו זה כאילו כובעים או אולי שעון, אבל אין לי יותר מדי שרשרות שהן כאלה גדולות והן סטייטמנט כאלה. אין לי יותר מדי תיקים משוגעים שאני משחקת איתם, אני בדרך כלל כאילו עם התיקים השחורים הרגילים שלי ועם הנעליים השחורות הרגילות שלי, וזה ללא ספק משהו שאני הייתי רוצה להשתפר בו. הטיפ הבא שלי הוא פשוט לנסות להציג את עצמך דרך הלבוש שלך. אני לא יודעת אם יש בזה כל כך היגיון, אבל תנסו לדמיין לצורך העניין את טיילור סוויפט לובשת את הבגדים של ריאנה ולהפך. כאילו יש דברים שהם פשוט, זה לא מייצג לא את האישיות שלה ולא את האישיות שלה, זה לא מתאים. אז אני חושבת שבלבוש שלי אני יותר מנסה להוציא את מה שבפנים כלפי חוץ, משהו יותר, אני חושבת שאני מנסה לעשות איזשהו משהו יותר קלאסי וסופיסטיקייטד כזה, ולא יודעת, זה מה שבגדול אני מנסה ללכת אליו, כאילו משהו שהוא יהיה טיפה יותר בגוונים של מונוכרומטיים, גזרות שהן יותר קלאסיות, שהן יותר מחויטות כאלה, וגם ביום יומי שלי אני משתדלת ללכת על דברים שהם יותר ניטרליים כאלה. זה בגדול מה שאני מנסה ללכת עליו. בהמשך לדיבור על כל הבסיס, אז אמרתי את זה כבר מלא פעמים פה, אמרתי את זה אין ספור פעמים בפוסטים בבלוג שלי. אם אתם רוצים ללכת לראות את הבלוג שלי, אז כמובן שהוא רשום תמיד למטה בתיבת המידע. בכל מקרה, אני כל הזמן מציינת את זה שעדיף להשקיע יותר בבייסיק מאשר בטרנדים. טרנדים זה משהו שבא והולך, בייסיק זה משהו שנשאר איתכם תמיד, ושווה להשקיע יותר בפריט שאת חוטפת ככה אלייך ביום יום, ואת רוצה שהוא יישאר איתך לטווח הארוך ושהוא ייראה תמיד מדהים. אם כבר מדברים על טרנדים, אז כן, זה לא בעיה להסתכל באינסטגרם, לעקוב אחרי אנשים שהם מובילי דעה בתחום האופנה ולגלות מהם הטרנדים החדשים. אבל זה שהסתכלת על קיארה פרני וראית שהיא לובשת, לא יודעת, את הגרביון רשת הזה, ואז הלכת ועשית בדיוק אותו דבר, זה לא אומר שיש לך סטייל, זה אומר שאת יודעת להסתכל באינסטגרם. אתם מבינות על מה אני מדברת? זאת אומרת, לצורך העניין, כתבתי על זה גם פוסט בבלוג, קיארה פרני שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, אני עוקבת אחריה כאילו בכל הפלטפורמות, בכל המקומות. היא נגיד מאוד אוהבת ללכת עם גרביוני רשת לאחרונה, והיא תמיד שמה אותם מתחת לג'ינס קרוע, וזה משהו שהוא מאוד לא מתאים לי, הוא מאוד מאוד לא מתאים לסטייל שלי, הוא מאוד מתאים לה, הוא מאוד כזה נועז וצעיר, וזה מאוד מאוד מתאים לסטייל שלה ולכל מה שהיא משדרת, ומאוד נוגד את כל הסטייל שלי. זאת אומרת, זה כל כך לא מתאים לי. אני חושבת שאם אני הייתי עושה משהו כזה, שמה ג'ינסים קרעים עם הגרביון רשת מתחת, זה היה הכי לא מגדיר את הסטייל שלי, בדרך הכי טובה בעולם, כאילו שובר את כל הסטייל שלי, ואני חושבת שיש דרך למצוא את הטרנדים החדשים האלה, כמו לצורך העניין גרביון רשת, ולשלב אותו בדרכים שהן יותר מתאימות לסטייל שלכם, שאת זה אתם תוכלו לעשות את הפרשנות שלכם לבד. זה קצת קשה, כאילו ברור לי שיש המון אנשים שהסטייל הספציפי הזה הוא מאוד מאוד מתאים להם, זה משהו שמאוד מאוד הולך לאחרונה, אני חלילה לא שופט אתכם אם אתם עושות את זה, זה כאילו מעולה שכל אחת תלבש מה שבא לה, איך שבא לה, באיזה גיל שבא לה, אני באמת לא שופטת אף אחד, אבל אני פשוט אומרת שכאילו אם את מנסה למצוא את הסטייל הספציפי שלך ואז את הולכת ופשוט עושה משהו שמישהו אחר עשה באינסטגרם ויש לו סטייל לגמרי שונה, אז את לא לגמרי בונה את הסטייל האישי שלך. זהו, בעצם עכשיו, אחרי שככה עשיתם את כל הסדר הזה שלכם, הייתי ממליצה גם למיין לגמרי את כל הארון לפי הבגדים שאתם הכי הולכות איתם ביום יום. זאת אומרת, אתם יכולות לקנות דברים מחויטים וקלאסיים לנצח, אבל אם אתם עובדות ביום יום
בגן ילדים ואתם כל היום מתלכלכות, אז כמובן שזה לא יתאים לכם כבגדי עבודה. אתם מבינות על מה אני מדברת? אז כאילו הייתי ממליצה ממש לחלק את הארון שלכם לבגדים שאתם לובשות ביום יום, לבגדים שהם יותר ליציאה, אולי הבגדי יום יום שלכם הם בגדים מחויטים, יכול להיות שלא, ולראות בעצם מה אתם לובשות הכי הרבה, מה תופס את רוב היום שלכם, מה אתם צריכות יותר בארון שלכם, ואת הפריטים שאתם באמת לובשות הכי הרבה והכי אוהבות, אז לנסות להגדיר אותם, איזה סטייל הם בו, הם שיק, הם גלם, הם אוונגרד, הם לא יודעת מה. ואולי לכתוב אפילו את המילה הספציפית הזאת בפינטרסט, ולנסות עכשיו לקבל השראות חדשות, וכל הזמן להגדיל את המאגר מידע שלכם. אז בפעם הבאה שאתם תלכו לעשות שופינג, אז בעצם אתם באות חכמות יותר, אתם בעצם באות לעשות את השופינג שלכם בדרך יותר חכמה ובדרך שאתם יודעות שאת מה שאתם תשלמו עליו כסף אתם באמת תקבלו את הערך שלו, כי אתם באמת יודעות שאתם תהנו ללבוש את הפריט הזה. זה היה סרטון קצת מבולבל וקצת חופר, אני מקווה שהבנתם על מה אני מדברת, ואם אתם רוצות שאני אעשה עוד סרטונים בנושא אז אני יותר מאשמח ככה להביא קצת את מה שאני מדברת עליו בפוסטים של הבלוג גם לפה, כי אני ממש נהנית לרשום את הפוסטים שלי בבלוג כן, הייתי שמחה לדבר על זה גם כאן. בכל מקרה, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, אל תשכחו לעשות לייק ולהגיב לי למטה. ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ שלי, אני ממש אשמח אם תעשו את זה על ידי לחיצה על הכפתור האדום כאן למטה. תלחצו גם על הפעמון. אני אוהבת אתכם מלא ואנחנו נתראה בסרטון הבא.